לי במנהרה, אני מגיע לחשיכה. תוקף אותי סקלטון, יש לי להגיב למחשב, אבל אתה לא תעצור אותי. לך מכאן סקלטון, לא תעצור אותי במחיר, אני אמשיך, אני יאיר את המנהרה. מצאתי איירון וקון, אבל זה לא מה שעניין, תוקף תקריפר, אתה תתפוצץ כל מקרה, או בום. אתה לא תפוצץ אותי קריפר במחיר, אני לא ימות לך. אני אמשיך לרד מנהרה, איירון וקול עניין אותי בכלל, שאני רוצה דיימונס, אני לא מאיר שהמפלצות יחשדו בי, אני רק בא בפתח. איזה צד לבחור, ימין ושמאל, לא יודע אף עולה לך למצוא את מה שאני מחפש. הלכתי לצד אחד, מצאתי מיינשפט, התפוצץ מאחוריי, קריפר קומץ בן. אני שונא אותך, קריפר וטלגי, תוקף אותי, זוהג את השנף על הצוקים. לא תעצרו אותי מובים, אני עוד אמצא את מה שרציתי. אני לא יודע בזה גובה, אני בוא נבדוק עכשיו, אני בגובה 30 יציאה דיימונס, זה כל מה שאני מחפש. נפלתי לתהום, נפלתי אום של מים, ויש לי עדיין לגים. יש כאן מנהרות, הקריפר חוסם אותי, והוא שומר על הדיימונס. אתה חושב שקריפר יעצור אותי, ולגים בטח חושבים, אבל קריפר נפל לתוך הבור, אין לו מה לעשות, הוא לא יכול לתפוס אותי. אני יורד בחשיכה, מפיל את הקריפר ללבה, מגיעים אליי זומבים, אני תוקף אותם. לא תרוג אותי זומבי, אני רוג אותך, כי אתה קומה פן. סוף סוף וסוף סוף מצאתי דיימונס, מה שרק חיפשתי. אתה לא תתפוס אותי קריפר ולא מוב אחר. מצאתי את הדיימונס, מה שרציתי, אבל אני נחוש למצוא לי עוד, אבל לא יודע מה יש כאן בקייב הזאת. אני מחפש, מקווה לא ליפול, מקווה לא ליפול עליו, או לחשיכה שפה, לא יודע מה יש, אולי אם יעלה. לא מצאתי עדיין, כלום לא יודע איפה אני, בא קריפר אחורה, לא הצלחת פעם. אני מסתובב במנהרה הזאת, למצוא מה רוצה. מוב אחד, שתיים, לא יעצור אותי בכלל, כי אתם מובים, לא תעצרו אותי. אני יודע בלבי, אני יותר טוב ממכם, לא תתפסו אותי אפילו אם תנסו, תתקפו אותי עד אתם תמותו בסוף. מצאתי את הדיימונס, חשבתי שצא עוד, אני לא יודע לאיפה ללכת. מסתובב לי כאן, מצאתי מנהרה, טבע עם אורות ולחב עוד מקוש חינם. אם אי פעם אצטרך למצוא כאן עוד מאנסטר,
אקסטרס לא אצטרך כי אני אקסך אותם סקלטו אתם תוקפים אבל אתם לא מנצחים אני אנצח את כולכם כי אני מאמין שבתוכי ינצחו אותי כי אני אקרא אתכם בסוף מאסטרס אתם לי טובים יורים עליי חצים אבל זה לא יעבוד לכם כי אני מאמין שבתוכי לא נצחו את אותי אני רק נצח אתכם כי זה לא משנה לי כי זה לא משנה לי אתם לא מאסטרס תנצחו אותי. תראות. וזה היה סרטון של חברים של ינון המלך, ומקווה שנהנתם מהשיר להשיג את הדיימונס, ונתראה הפעם הבאה, וכמובן אם נהנתם מהסרטון, תנו לי לייק, לכו לראות עוד שיר שהוצאתי על חבר שלי כמובן, ותרשמו למנוי שלי, ונתראה בפעם הבאה. יאללה ביי!